שלום לכם, שנה טובה וברוכים הבאים לערוץ טוב, גם ביוטיוב, גם בפייסבוק, גם באתר האינטרנט שלנו. עוד מעט אנחנו נהיה עם תושבת קרני שומרון, שמאז שנבנתה לה כיכר החדשה ליד הבית, החיים שלה הפכו לסיוט. אבל לפני שניגש לאייטם, חסות קצרה. התוכנית היום היא בחסות חברת באמונה, שמציעה לכם אפיק השקעה אטרקטיבי במסלול משקיעים באמונה. השקעה בנדלן מבלי לרכוש דירה. תוכלו למצוא עוד פרטים בלינק שמצורף לכתבה הזו, אבל עד אז בואו ניגש לנושא עצמו. כן, קרני שומרון, סמוך לקרני שומרון ישנו הכפר הערבי אזול, והמינהל האזרחי השקיע מיליוני שקלים מכספי משלם המיסים הישראלי כדי לשפר את תשתיות התעבורה באזור. כיכר חדש נבנתה, אבל במקום שהחיים יהיו קלים ונעימים יותר, עכשיו המקום הפך לסיוט ממש, למוקד של חיכוכים, של טרור, של יידויי אבנים, אפילו בקטבים נגד תושבים יהודים באזור. וכדי לספר את הסיפור הזה, נמצאת איתנו יעל ניסטנפרובר מקרני שומרון. שלום יעל. שלום, נעים מאוד. מתי נפתחה הכיכר החדשה? ממש לפני שבוע וחצי, משהו כזה. והתרענו את זה לפני, ידענו שזה הולך לקרות, ידענו שזה הולך להיות סכנה. זה כפר עוין, זה לא חדש לנו שזורקים שם אבנים, אבל תמיד הגע שם פשוט נסיעה מהירה. אז כך שידענו שגם ידעו בנו, אנחנו פשוט נוסעים מהר ובורחים. מה שקורה זה שהכיכר הזאת, קודם כל עשו אותה עצומה, ענקית, כך שאי אפשר אפילו לעבור אותה בצורה מהירה ובלי שרכב יתעקע ויחסום אותנו. כלומר, יש אפשרות שאיזה ערבי יקום בבוקר, יחיד שהוא חוסם את הכביש, ואז גם אם אנחנו נרצה להתחמק, אי אפשר, אנחנו תקועים בכיכר, כי נורא נורא רחבה, וכמו שאתם יודעים, כיכר מחייב אותנו להעט. אז בואי, כדי שלא נדבר באוויר, יעל, בואי נציג את הסרטון שהבאת לנו. אפשר לראות בצורה ברורה איך זה נראה, איך נראים החיים של תושבי קרני שומרון והסביבה בכיכר החדשה. ואת אומרת שלפני שהכיכר הזו נבנתה, פשוט אפשר היה לחמוק דרך הדבר הזה. עכשיו, בתור תושבת, אני חייב לשאול אותך, היה איזשהו משהו, איזושהי מרית עין של דיאלוג עם התושבים, מישהו שעה להתראות של המועצה המקומית בקרני שומרון לפני הבנייה של הדבר הזה, או שפשוט המינהל האזרחי עושה מה בראש שלו? זה בעיקר נתיבי ישראל, הראש מועצה שלנו יגאל להב, שהוא באמת מאוד דואג לנו ועשה הכל כדי שזה לא יקרה, והסביר והתריע. ניסה להסביר, ניסה לדבר עם מרב מיכאלי, שרת התחבורה, לא היה עם לדבר, לא הקשיבו, אמרו זה כביש בעייתי, יש שם הרבה תאונות דרכים קורות בגלל הנהיגה פה. והסברנו, כיכר לא תעזור, אבל לא היה עם לדבר, ועשו את הכיכר, והנה, מה שפחדנו קרה. אתמול היה מלא זרקות אבנים, ממש הלכתי לכתבת שלכם את כל מה שקרה רק אתמול, וזה רק עדות אחת למה שהיה. אני הייתי שם ממש 5 דקות אחרי, ראיתי את כל הבלגן, פחד אלוהים. מלבד זריקות האבנים, היו שם גם אירועים של בקטבים, זיקוקים, דברים חמורים יותר, או שזה בינתיים נחסך מכם? היו גם בקטבים. צמיגים בוערים שהושלכו לכביש. אוקיי, עכשיו, מאז שהדבר הזה קורה, ונבואות הזעם התגשמו, אתם עכשיו מארגנים עצומה, אתם רואים איזה שהם ניצנים של קשב מצד מי שאמור לקבל את ההחלטות, או שעדיין אטימות מוחלטת? עדיין לא, אנחנו כבר מלפני שבוע התרענו על הכיכר, שלחנו ככה לנתיבי ישראל, שהיא כיכר בעייתית, שאנחנו הולכים להיות מטווח, ממש ברווזים במטווח, אבל לא היה שום התייחסות, ואתמול ממש החרפנו את העצומה, כי ראינו מה קרה, אמרנו, הנה, זה בדיוק ממה שפחדנו שיקרה, והנה. אז זהו, אז התחלנו להחריף את המאבק, ואני מקווה שזה יעזור. טוב, ממש מה שאנחנו רוצים ומקווים שיקרה, זה שיהיה שם מחלף. הרי הכביש בנוי בצורה כזאת שיש עלייה לכיוון קרני שומרון, וירידה לכיוון כפר סבא, וזה מה שאנחנו ביקשנו מראש. זה גם הרבה יותר חסכוני, זה הרבה יותר כלכלי לכבישים. הלוואי שזה מה שיקרה, כי פשוט כרגע זה ממש סכנה. צריך להעיף את הכיכר הזאת. טוב, צריך לומר, לפני שיקרה אסון שחלילה מישהו ימות. בתופעה רוחבית בכל יהודה ושומרון, של התעלמות מוחלטת של המינהל האזרחי מהצרכים של התושבים היהודים, התפיסה של המינהל האזרחי היא שעליהם לשרת קודם כל את הילידים המקומיים, הערבים, ולא חשוב כמה טרור הם נוקטים נגד אזרחים יהודים. וצריך גם לומר שראש המועצה של קרני שומרון וראש המועצה האזורית שומרון מוסמכים לקחת את החוק בידיים, לא במובן של עבריינות, אלא משום שהחוק באמת, דווקא החוק ביהודה ושומרון מעניק להם סמכויות, שיקחו בולדוזר, יעיפו את את עדני הדרך הזאת מהדרך, יפתחו את הצומת מחדש והטרור הזה ייפסק. זה בידיים שלהם, לא צריך לבקש רשות, לא מהמינהל האזרחי ולא משרד התחבורה, פשוט שיעשו את העבודה ויגנו על התושבים שלהם, ואחר כך יבואו חשבון עם... כן.
סליחה, אני אומרת, אנחנו גם מצפים שתהיה יותר התראה, אין הרתעה בכבישים. הצבא אתמול הגיע רק אחרי שזה קרה. למה אין שם צבא שכל הזמן עומד? שיסגרו להם את הכפר, שיהיה הרתעה, ועד אנשים, נערים כאלה, לא יפחדו לעמוד בכביש ראשי ולזרוק אבנים על אוטובוס. אין להם שום הרתעה, אין שום פחד. טוב, צריך לומר, גם לקרות הביושים. וגם הכבישים בכלל באיוש, תשתיות, אנחנו ממש מרגישים תושבים סוג ג' אלה פירות הביושים של מדיניות ארוכת שנים של צה"ל, להתייחס אל טרור אבנים כאל מעשה שובבות ולא כאל טרור שבאמת מסוגל להרוג אנשים. אז יעל ניסטנפובר, תודה רבה שהבאת לנו את הסיפור הזה, שאחריו אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. ואנחנו קוראים מכאן למינהל האזרחי, לשר הביטחון, לשרת התחבורה, לראשי המועצות הרלוונטיות, אל תחכו, קחו טרקטור, תעיפו את הכיכר הזאת, היא לא שייכת לשם, זה פוגע בביטחון של תושבים היהודים, לובש מדים מנותק ותלוש, התבלבל ונתן תאורה לבנות את הכיכר הזו, אתם ראשי המועצות יכולים לקבל את ההחלטה ולתקן. זהו, עד כאן הסיפור הזה, אנחנו נגיד לכם תודה שהייתם איתנו ונזמין אתכם להצטרף אלינו לעוד תכנים, גם בעמוד היוטיוב שלנו וגם באתר האינטרנט. עד הפעם הבאה, להתראות.